אוקיי, מטרת תהיה לדבר כמה מילים על פוליקוליטיס, דלקת של זקיק השערה, זיהום של זקיק השערה, בדרך כלל מדברים על זה. עכשיו יכול להיות פה, אתם יכולים לראות פה בזקיק השערה, כל מיני נקודות פוסטולריות אדומות כאלה, זה הזיהום, בדרך כלל זיהום חיידקי, בדרך כלל מסתף ארוס, אבל לא רק, אתם יכולים לראות פה שלל גורמים שיכולים להיות, אפילו פסאודומונס יכול להיות, פסאודומונס בדרך כלל נקשר ל... אזורים של מים חמים ודברים כאלה, hot tub folliculitis. הם מציינים פה שלמשל אקנה זה כמו פוליקוליטיס, רק לא זיהומי. זיהומי הכוונה מאיזה חיידק או מזהם כלשהו. איך מאבחנים? בדרך כלל קליניקה, בדרך כלל לא עושים איזה תרביות. מה הטיפול? אתם יכולים לראות פה ג'ל קלינדמיצין שיטפל בסטאף ארוס. סטאף ארוס שהוא כנראה מצפים פה למציצילון רזיסטנט סטאף ארוס, אני מניח. בכל אופן המטרה תהיה לטפל בסטאף ארוס, שקלינדמיצין משכה ל-7-10 ימים פעמיים ביום, היא הטיפול, נותנים פה גם אופציה עם בנזואיל פרוקסיד, ובמקרים של פוליקוליטיס מפושטת, אז עוברים לטיפול דרך הפה בצפלקסין, אתם יכולים לראות, 250-500, 3-4 פעמים ביום ל-10 ימים, גם אופציה. hot tub folliculitis, זאת שנגרמת ממים מלוכלכים והכל, שיכול להיות שם כל מיני פסאודומונסים ודברים כאלה, יכול להיות גם לעבור בלי טיפול. זהו, ואומרים לעשות חלופיקציה למים. אני לא בטוח בהוט טאב איזה חיידקים יהיו, אני ראיתי איזה אתר שמדבר על פסאודומונס. הנה, פסאודומונס ארגינוזה, hot tub folliculitis. בסדר גמור. טוב, פוליקוליטיס, דלקת זיהומית, עם זעמים שונים של זקיק השערה, בדרך כלל מסתף ארוס. מאבחנים את זה קלינית, טיפול בדרך כלל בג'ל ודברים כאלה, ל10 ימים של קלינדמיצין. במקרים מפושטים אפשר להגיע לאנטיביוטיקה דרך הפה של צפלקסין, צפורל. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב כללית למרק ומשם.